קצת המקום. זה מראה לך מה קורה כתוצאה מנזקי העישון. זה חמוד. הוא מעשן בעלה. שוקיסט. זה לא נדלק טוב? לא, זה עובד טוב. לא. זה לא אמור לנפח את השקית. זה לא מנפח את השקית? פשוט כל הפליטה נופל לשקית. עוד מעט תהיה את הג'יפ, אל תדע. מה, זה כבר נהיה צהוב, אחי, אתה רציני? בוא נעלה אותי בטח מה תהיה פה. אני לא רוצה לעשן אחרי. לא, חבל, אתה תעיף את הראש. תעיף את הראש. אני שתשאיר ככה. אתה ממשיך לעשן אחי? מה אתה... תראה את השקית, אחי. מה? צלם את השקית, צלם את השקית. בסדר אחי, אבל זה קטע מעשן מהר, אף אחד לא מעשן כאלה נהיה. כן. יאללה, נעשן לאט. הרעלת ניקוטין אשכרה. רואים גם את העשן יוצא מהלמטה. זה לא גם לשתות משהו אחי. קפה שחור. כן, זה לא טוב על הבוקר. יוצא מהשקית השן אחי. נכון. וואי, השקית מנוקבת, באמת, יש מחורים. חבר'ה, זאת הייתה פעם שקית שקופה. אני ראיתי משהו יותר רציני. ראיתי אחד שנכנס לו כאילו... תביא קאמל, אחי. אתה רואה זפת. תביא קאמל, אחי. זה קאמל. זה קאמל? כן. נובלס זה יהיה נראה לי... אדום, שחור, ירוק. זהו די, הוא משן את הפילטר כבר. כן? כן. זהו, זה סיימנו. זהו? תראה את התוצאה. צאן, בוא תראה. כן, תלמד. יואו אחי, נו. תראה. תשלוף את השקית, תן את זה קצת אחרי זמן. כן. תן לזה זמן לשקוע. לא, תן לזה לשקוע. זה החוצה. איזה אדיר זה? מי מביא לו נשיקה? השקית, אחי, תראה את השקית. הייתה שקופה אחי. תראה כמה זפת. כן, תוציא לו שקית רגילה. שלא לא ישמשו בה. כן, אחי? הנה, זה כל השחור שנכנס לריאות. תראה, זה זפת וזה מסיגריה אחת. זה נכנס לריאות. זה מסיגריה אחת, חבר'ה. שבו אנשים שמעשנים קופסה ביום. מה הם מכניסים לפה שלהם? מה הם מכניסים לריאות? חרא.